עד כאן אנחנו בפרק ב' שיר י"ח. רוח אומרת, מה הרוח אומר? הנה. אומר לצפון תני ולתימן אל תכלאי, הביא בניי מרחוק ובנותיי מקצה הארץ. מה הקשר ל... יש רוח, בעברית אנחנו אומרים רוח, ווטר, ווינד, ורוח זה גם כן ספיריט, או אידלה, רוח זה גם רוחניות. אז יש ככה, הרוח הגשמית, מה התפקיד של הרוח? התפקיד של הרוח הוא שני תפקידים הכי חשובים. לעשות בלנס של החום, הרוח מביא מהמקומות חמים למקומות קרים, מקומות קרים למקומות קרים, לעשות בלנס באטמוספירה. דבר אחד. דבר שני, להביא את העננים ממקום למקום. עננים? קלוד. איך בא בירושלים העננים? הרוח מביא אותו מהים. העננים, כן. עננים באים מהרוח, על ידי הרוח. בלי הרוח העננים לא היו מגיעים לירושלים. הם הגרעינים, גרעינים? סידס. זרעים. רעים, רעינים, גרע. הזרעים, סידס זה זרעים. הרוח מביא אותם. מנקה את ה... יכולים לנקות עם הרוח. איך עושים? פעם בעולם הישן. הפולן. גם פולן יש, נכון. גם פולן וגם הניקיון של הרבה דברים עושה הרוח. הרוח גם עושה את האנרגיה של חשמל היום. משתמשים. כן. זה היה נושאים מאוניות עם הרוח. כן. הרוח עושה הרבה דברים. אבל יש גם כאן, כאילו הרוח אומר, שיש כאילו רוח שזורק את היהודים. אומר לצפון תני ולתימן תכלאי, שזורק את היהודים מהגולה, מהדיאספורה, אומר, הביתה. כבר עושה צרות ליהודים בחוץ לארץ כדי שיבואו חזרה הביתה, שיבינו שזה המקום שהם לא שם. ארצות הברית היום. כן, בכל מיני מקומות הקדוש ברוך הוא עושה להם בעיות, זה מה שאומר. וגם הם באים, מעניין מאוד גם על הדברים שכתוב, על המהירות. תומי אלה כאב תעופנה כיונים אל הרבותיהם, על שהיהודים יחזרו לארץ ישראל כתוב שכמו עננים וכמו יונים. הרב קוק אמר דבר יפה, יש כאלה, את העננים מי מביא? הרוח, הם לא רוצים לבוא לבד, מישהו דוחף אותם, זה הרוח דוחף אותם, אין להם כוח לבוא לבד, זה עננים, אין להם יכולת לבוא לבד, אז איך זה בא? הרוח דוחף אותם. יונים, איך היונה עפה? אספה. מעצמה. From self. לא צריך, they don't need to push it, or not to carry and not to push, you come from self, the dove, נכון? כלומר, יהיה יהודים שיבואו כמו יונים, מהרצון עצמי. ויש יהודים שיצטרכו לעבור כמו שרוח דוחפת אותם, הצרות יצטרכו לזרקו אותם לארץ ישראל. כמו שהיה יהודי עיראק, הקדוש ברוך הוא דחף אותם. העיראקים עשו להם צרות שילכו הביתה לארץ ישראל. אותו דבר קרה ליהודי מצרים. זה כמו רוח שדוחף את העננים. לבוא לארץ. כשאדם לא רוצה לבוא לארץ לבד, אז הקדוש ברוך הוא עושה כל מיני דברים שידחפו אותו לארץ. זה נקרא כאב תעופנה קריב לבותם. אבל יש גם עוד דבר מעניין מאוד. הקדוש ברוך הוא כתב, נתן נבואה לישעיהו שיעופו. כשפעם לא היה מטוסים ולא היה דבר כזה, שאלו את הרב יוסף הכספי, מה, איזה שטויות כתוב בתורה? שיעופו אנשים? אמר להם, זה סימבול, זה לא ריאליה, אלא סמל, שיבואו כל כך מהר כאילו עפו.
היום אנחנו צוחקים, נכון? על השאלה. לא, אנחנו צוחקים על השאלה. מי לא אהב לארץ ישראל? אתה ואני, כולנו אהבנו. ואילן. זאת אומרת, אז הנביא ישעיהו מסביר לנו איך יהיה, שנעוף לארץ ישראל, לא נבוא, נעוף, כולנו עפנו. בזמן של המשיח. זה לא רק המשיח, זה עוד לפני המשיח, עכשיו מכינים את המשיח, כבר הגענו עם האווירונים. כן, אלא... כן. רכים, לייטים. בזמן של היציאת המצרים, השם לקח אותנו. עלי הכבוד. אנחנו, טוב, היום אנחנו רואים כפשוטו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את העניין הזה של מטוס. מתי, אתה יודע מתי המטוס בא לעולם? קצת יותר, אבל מתי זה נהיה טרנספורטיישן? אחרי בלפור דלגרישן, אחרי שיש כבר הצהרה ללכת לארץ, אז הקדוש ברוך אומר, יש לכם פה מטוס, תיסעו, הביתה. ברקים, מה זה הברקים? הלייטינג, הלייטינג. זה ברקים. ברק. ברק? ברק זה האור שלפני הדנדר. כן, עם קוף בסוף. כן. ברקים. ברקים אומרים, מה הם אומרים? מעלה נשיא מקצה הארץ, ברקים למטר עשר עוצר עוצר. כשיש עננים, נהיה ברקים. החשמל הנגטיבי והפוזיטיבי. למה צריך את זה? אתה יודע למה צריך את זה? זה דבר חשוב מאוד, כמו הגשם. כי הנייטרוגן שבאוויר, הצמחים עושים פרוטאין מזה. אבל מתי? רק אחרי שיש דנדר. הם לא יכולים לקחת ישר מהאוויר. החשמל שעובר באטמוספירה עושה את הנייטרוגן לחומר חדש שהצמחים יכולים לקחת. כן, כן, כן. זה prepared for the plant. לחדש את האוויר. לא את האוויר, אלא את החמקן שבאוויר, הופך אותו לחומצת חמקן, שזה הצמחים יכולים לאכול. אם לא ככה, הצמחים לא יכולים לקבל את זה. הצמחים? הצמחים זה plain, don't can take it straight, straight from the air. The lighting הופך את זה ל... change the... אני חושב שזה כבר שלא הוא כועס. זה כשהוא לפעמים עושה לנו בתור שני, קרוב מדי לנו, אז זה כדי להראות לנו כאילו שכתוב לא נברקו רעמים אלא לפשט המומיות שבלב, כמומיות שבלב. תרגיש את עצמך כמה אתה קטן. אני הייתי פעם בשדה, לא פעם, הרבה פעמים, הייתי צריך לבוא בנתניה מהאוטובוס לישיבה שם, הייתי מתן שיעור. וזה היה שדה פתוח, והיה בחורף, וואה. אתה רואה את איך זה עובר עד האדמה, על ידך, איזה פחד היה לי. הייתי מרגיש גם באמת אני קטן, כמה צריך את הקדוש ברוך שיעזור לי לעבור בשלום את השטח הפנוי הזה. למנחת חנקן, ואז הצמחים, כמו שהרוח מביא את העננים לעולם, ככה הברקים מביאים את ה... פרוטאין לעולם. ככה צמחים עושים את הפרוטאין. טל. טל מה אומר? יהיה כטל לישראל יפרח כשושנה ויחשר עכשיו כלבנו. הטל נוצר מהלחות שבאוויר שמתקררת והופכת למים. לכן במדבר שאין גשם, אז בכל זאת צומח צמחים. איך צומח? בגלל הטל שהופך להיות המים של המדבר. הצמחים לוקחים את הטל, מעבירים את זה לשורשים, וככה יש להם מים. מה בשדה? בשדות? תורים על הטל. מה? בשדות.
לכן אנחנו מתפללים ותן טל ומטל לברכה. כי הטל גם כן חשוב. הוא נספק בצמח. ומגיעים לפרח כשושנה ויחשר שם כלבנון. זאת אומרת, כמו טל לישראל, חז"ל אומרים, מה זה טל? טל נמצא תמיד. גשם בא לפעמים, גשם לא תמיד בא. זה דבר אחד. דבר שני, גשם לא תמיד ברכה. הגשם לא תמיד ברכה. אנחנו לא אומרים אותנו, מורד הגשם. בוא תחשבו. השיב הרוח מורד הגשם. בעמידה. בעמידה, בטח שאתה לא מוריד הטל. לא. הקיץ? סליח. הקיץ, כן. עכשיו שבחורף. הקיץ, לא, אנחנו רואים פה, תביא את הסידור, אני אראה לך. אני לא מבין שאתה... כן, כתוב פה, מוריד הטל. לא רק זה. יש עוד מקום. לא יכול להיות שאתה לא מתפלל על טל. אתה צודק, אתם לא מסכימים טל. פה אתה מסכים טל. רק בקיץ. רק בקיץ. בטללי רצון, כזה טל. חשבתי שזה בברכה. אנחנו מברכים בחורף גם כן. תן טל ומטל לברכה. בקיץ יש טל? כן, כל הזמן. בלילה יש טל תמיד. לא, זה נחוץ, כי אם לא יהיה טל, אז זה מייבש את הכל. כן, ככה. לכן יש טל גם בקיץ. בארץ. יש טל. גשמים אומרים, גשם נדבות תניף אלוקים נחלתך ונלאת הכוננת. הגשם, מעניין, זה הולך לפי ארץ ישראל. הגשם בעולם, אומרים חז"ל, הנס הזה שיש גשם בעולם, קודם כל זה בא בשביל ארץ ישראל. ואחר כך הקדוש ברוך הוא עושה שגם חוץ לארץ. זאת אומרת, הזכות של העולם, והקדוש ברוך הוא נתן לנו היום לראות את זה. אנחנו לא רואים את זה בגשם, אתה יודע מה הקדוש ברוך הוא עשה לנו במקום הגשם? איפה המעטפות של הדיסקים שקנינו? עשיתי מדבקות יפה. ככה זה, אז הקדוש ברוך הוא עושה לנו את העניין הזה, מה שאנחנו פה מדברים על ה... אנחנו אחזנו פה, תביאו את זה, על הגשם. יש ככה, כמה דברים חשובים בגשם. דבר ראשון, אם יש יותר אנשים באותו מקום, מתרבים הגשמים, מתמעטים העצים והאנשים פחות גשם. חושבים שהעצים זה כמו מגנט לגשם, אתה יודע מזה? אם יש יותר עצים במקום הזה, כן, יותר גשם בא. אתה מוריד את העצים, פחות גשם יש. אנשים ועצים, לכן כתוב שאמרו לאיוב להמטיר על ארץ לא איש, אתה איוב שואל לפי הקדוש ברוך הוא, תסתכל, אתה השגחה פרטית. כשיש יותר אנשים, יש יותר גשם, פחות אנשים, והברכה באה מארץ ישראל. מה הקדוש ברוך הוא עושה היום? שכל הפטנטים של מים, מה מארץ ישראל, אתה יודע מזה? פה משתמשים במים עוד הפעם. פה עושים ממטרות כאלה להשקות במדבר, איך לעשות, טפטפות קוראים לזה. לחסוך, to save the water. כל מיני פטנטים. הקדוש ברוך הוא נותן הכל מארץ ישראל, כדי שתבין שהעולם כולו מקבל דרך ארץ ישראל. בארץ ישראל היום יש ברכה גדולה בכל מיני דברים, פירות, ירקות, פטנטים, כל מיני דברים. כי מכאן, כתוב, כי מציון בכלל יופי, כל הדברים הטובים בעולם באים מכאן. זה מה שאומר.
גשם, נדבות, הקדוש ברוך הוא שעושה גשם, זה מתנה בקדוש ברוך הוא. תניף אלוקים, נחלתך ונילאה, אתה כוננת, את הארץ שלך אתה עשית, שזה הכל, אתה, יש גם נחלתך, גם ארץ ישראל ונילאה, כוונה גם מדבר. יש מקומות שהיה זה מדבר, כי הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה מדבר, אז זה אנחנו עוד לא יודעים למה. הקדוש ברוך הוא עשה מקומות יישוב, ואחרי הגמרא אומרת ש... כל מקום שאדם הראשון גזר שיתיישב, יתיישב. כל מקום שהוא גזר שלא יתיישב, לא מתיישב. זאת אומרת שזה יהיה השגחה פרטית, איפה יהיה מדבר, איפה לא יהיה מדבר. אז גמרנו פרק שני של שירה. זאת אומרת, עיקר זה שנלמד ארץ ישראל, וזה, הבדואים אומרים שהיהודים עזבו את סיני, יש פחות גשם עכשיו. כשיהודים היו בסיני היה יותר גשם. כשיהודים עזבו את סיני היה פחות גשם. היו כאלה שאמרו שאפילו הדגים בים ברחו איתה, עם היהודים. היום רואים את זה בעיניים. חממות גוש קטיף לא מצמח לערבים. היה שם גן עדן. אני הייתי שם שותף להכשרים של, של חסלת. הייתי הרבה בגוש קטיף, הרבה. היה שמח ממש נפלא כמו גן עדן. היה מדבר, חזרה. היום? מדבר. שאין יהודים עכשיו. אין יהודים בגוש קטיף, אז אין ברכה. העגבניות שרי, נשאר, כן? היה. היה נשאר. היה ברכה גדולה. לפני מה, 70 שנה, פה מדבר. נכון, אני זוכר. צערות. כלום, לא צמח. כלום. עד שלא קמה, עד שלא באנו, היה כאן הכל מדבר. מארק טוויין. היה פה בארץ לפני 150 שנה בערך, קצת יותר אולי. הוא אומר, מירושלים עד הגליל, הוא לא פגש שום דבר חי. לא בהמה ולא בן אדם. ככה, אתה יודע, יותר מ-200 קילומטר הוא הלך, ולא מצא בנה, שום דבר בדרך. הכל היה מדבר. הוא כותב שארץ ישראל ממש כאילו מקום של כישופים, שלא יצמח כלום. כאילו... כללה יש על ארץ, הוא ראה את זה בעיניים, הוא כותב את זה. אבל אף אחד מדבר על זה. מה קרה? מה יש? לא רוצים להודות שרק ארץ ישראל מחכה לילדים שלנו. לא, ארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו שארץ ישראל תחכה לנו. אם היה פה יישוב, לא היינו יכולים לבוא לכאן, כי היה כבר עם. בואו רצה שכאן לא יהיה אף אחד. הפלסטינאים באו רק איתנו. כשנהיה קצת אישור, אז הפלסטינאים התחילו לבוא. לא, קודם לא היה מה לעשות פה. כמו עכשיו באים מסודן, מאריתריה. יש פה ברכה, אז הם באים פה לקבל מהברכה. קודם ברחו מכאן, פה לא היה מה כלום. קראתי מהזמן של הרמב״ם, הוא היה פה בירושלים, הוא אמר שאי אפשר לחיות פה. אז הוא חזר... כן, היו שני יהודים בזמן הרמב״ם. נתחיל פרק שלישי של שירה גם כן. פרק שלישי. אילנות שבשדה, אומרים. מה העצים אומרים? אז ירננו עצי יער מפני השם, כי בא לשפוט את הארץ. גם הצמחים יש להם מגיבים, אתם יודעים, העץ של אברהם אבינו היה מעניין מאוד. עץ? עץ. זה טרי, כן. למה? כתוב, ישנו תחת העץ, הוא הושיב אותם תחת העץ, מה הכוונה? כשהם ישבו תחת העץ, הוא יכול היה לדעת מי צדיק, מי רשע. אם הוא צדיק, אז העלים של העץ היו ככה, פוסים כמו גג, נשים לקירוף מהשמש. To protect him from the sun. אם היה רשעים, הם היו צומחים העלים ככה, כדי שהשמש יקל לראש שלו. מי יש עצים בבית? לאברהם אבינו היה עץ מיוחד. בעצלו? אצלו בחצר. שם הוא יושב את האורחים. למה אתה שם הוא יושב את האורחים? כל אורח היה יושב תחת העץ. למה? העץ היה מגלה לו מי האורח. אם היה צדיק, העלים היו לרוחב. כן. ואם היה רשע, אז היה לגובה, שהשמש תתקע עליו, אז כך הוא ידע מצדיק מלא רצדיק. כי יש גם תקשורת. אנחנו יודעים היום שהעצים מדברים אחד עם השני, אנחנו לא מבינים את השפה שלהם. איפה אנחנו יודעים? היה שורה של עצים,
ובעץ הראשון באו תולעים, והעץ היה צריך להצמיח אימננט נגד המחלה הזאת. וראינו את זה בכל העצים פתאום, אימננט. העץ הראשון קיבל את המכה, וכל העצים עשו אימננט. הצמיחו את ה... כי רואים שיש איזו תקשורת. יש איזה... טרנספור האישי, בין העצים. אנחנו לא יודעים מה זה, אבל רואים. מישהו סיפר סיפור מעניין, שהוא היה במקומות נייטיבס, in the island from נייטיבס, הוא ראה אישה מדברת אל העץ. הוא ראה אישה? מדברת אל העץ. שאל אותה מה זה, אני רואה, אין לי טלפון, אז אני מדבר, אני רוצה שהבעל שלי יביא משהו שכחתי להגיד לבעל שלי שזה יביא משהו, אז אני אומר לעץ שיגיד לבעל שלי. הוא שאל אותה, למה את מדברת? זאת אומרת, אני עניה, אין לי טלפון, זה הטלפון שלי, אני מדבר כאן והוא שם והוא שם ומבין שם. זה סיפור שהיה. היא הייתה מדברת... עם העץ בשביל הבעל. היא אמרה לה, דרך העץ, היא הלכה לעץ ואמרה, my husband, bring me this and this. כמו טלפון. כן. שאל אותה מה זה. אומרת, אין לי טלפון, אז אני מדברת עם העץ, שיגיד לבעל שלי. זה פאקט, זה הוורק. It work? עכשיו אתה מבין מה זה היה, למה יש את ה... אצל הגויים, בקריסמס, יש עץ. היה איידול. בגלל שבעץ יש רוח רוחני. רוחני? רוחני, סמסיק. אתה רואה, העצים מדברים. אני אומר לך דוגמה. איך אנחנו יודעים היום שהעצים מבינים? אנחנו יודעים שהעצים מבינים. ראיתי פעם, איך אומרים, סרט. סיינטיס. בדיוק. סרט, לא? שהיו שני עצים קטנים, ואחד, הבעל שלה, דיבר איתה יפה, מילים טובים. אז זה סמך יפה. כן, יפה. האחרת, לא. מילים לא טובים. כן, זה לא סמך. כלל לא, לא? שום דבר. נכון. נכון. אנחנו יודעים יותר מזה. כשהבוס היה משקר, הם לא אהבו את זה. ואז they give a reaction. If the owner from the tree say lazes, או חלילה ניבול פה, not nice words. ניבול פה. ניבול פה, ניבול פה. ניבול פה. אז גם כן, זה בוא... או אפילו אם הרגו לי אדם חיידקים, הם גם כן. שייקט. הם מרגישים את זה. לכן זה סוד, מדוע גויים היו עובדים עובד אזור על העצים. הם ראו בזה כוח רוחני, ולכן הם עבדו עובד אזור. וגם זה הסוד, למה שהם עבדו, למה קאו והודו זה עדיין עידול, למה מצרים היה שיפ עידול. כי הם, יש כוח רוחני גם בבעלי חיים. שאנחנו, הנה הפרה שידע ששבת. החמור של פנחס בן יאיר לא אכל, לא מוסר. אנחנו יכולים לגלות, טוב, זה הדברים הרוחניים שאנחנו מכירים, אבל מה הגוי יודע, אתה יודע, מה הגוי יודע? היה רביט. רביט? רביט. רביט? רביט. שהצ'ילדרן היה באונייה, איך אומר, under the water. כן, סמרין. טבע. And she was nervous, very nervous in the continent. הצבא האמריקאי היה רבית, שהצ'ילדרן שלה היה בתוך הסמרין, בטבע, והיא בבייסיס, was very... רבית? רבית. פעימה? כן, כן. לא, חיה. חיה, רבית. ארנבת, מה שקוראים ארנבת בעברית. His children was in the סמרין, היה explode, was a... אסון, קטסטרופה, אין שופילט, אם זה... במדינה שלי, איך אומרים, מישהו שאין לו בבית, הוא גר ברחוב, הוא...
קצת. היה לו כלב. כן. כל יום ביחד, אז היום פתאום הוא מת. כן. והכלב כל יום איתו, מת לו. לא, לפני זה לקחו אותו לבית חולים, והוא היה ממש חולה, והכלב איתו, מת לו. גם חולה, הוא... גם חולה הכלב. כשהוא הבעל מת, גם הכלב. אותו זמן. כן. לכן הם עבדו עמיד אזורי, זה הסוד, למה הם של עמיד אזורי, אל תחשוב שהם היו לגמרי משוגעים. אנשים לא היו סתם משוגעים. הם היו, הם למדו שיש כוחות רוחניים, אנחנו יודעים מהקדושה. פרה שומרת שבת, אנחנו יודעים מהקדושה שלא אכלו דברים של גנוב. אז הם ראו שיש כוח רוחני בהם, ואז הם נסו לעבוד את עבודה זרה, אז עשו מזה עבודה זרה. גם העץ, זה... זה מזל מאוד, שהגמרא אומרת כן, ש... מה? מישהו שעשה עבודה זרה לעץ, אבל לפני זה הוא חתך אותה כדי לעשות אש. זה ישעיהו, זה מה שישעיהו שאומר, טיפש. ישעיהו אומר טיפש, מזה אתה עושה... כמו שאברהם אבינו אמר לתרח, אתה עשית את האליל שלך, איך אתה משתחווה לו? אבל זה לא פשוט. ברגע שאתה מבין שיש כוחות רוחניים בכל דבר, אז אתה מתחיל לתפוס של עבודה זרה היה מקום לטעות, להטעות את הבני אדם, לרמות את הבני אדם. כי יש כוח רוחניים בכל דבר. בעצים במיוחד היה, וזה מה שהיה. אשרה, זה העץ האידול אשרה, מה שתורה מספרת לנו שאנשים עבדו את האשרה, זה מה שנמצא אצל הנוצרים היום. זה העץ של השוער, של חג המולד שלהם. זה עבודה זרה. אבל אני מסביר איך הגיעו בני אדם לטיפשות כזאת, בגלל שהם גילו, הפוך, הם היו חכמים יותר מאיתנו. הם היו חכמים שראו את הכוח הרוחני שיש בכל דבר. והם הפכו את זה ללילות, רחמנא ליצלן, דווקא בגלל הכוח הרוחני שבדבר. עכשיו תבין מה שאמר מנשה לרבשי. מנשה אמר לרבשי, אמר, אתם הייתם חכמים גדולים, איך עבדתם עבודה זרה? אמר, אתה טועה, אם היית אצלנו, היית רץ אחרי עבודה זרה. למה? הם היו יותר חכמים מאיתנו, הם ראו את הכוחות הרוחניים שבטבע. זה רב אשי. רב אשי. אשי, כן. והרב... זה מלך? לא, המלך, מנשה היה מלך שעבד עבודה זרה. כן. איך אפשר שהוא היה... אז אחרי זה מסביר לך. אז בחלום? בחלום הם דיברו. אז תראה מה שקרה. זה, למה? אני מסביר למה זה קרה. איך זה יכול להיות? מה, הרבה שיהיה טיפש, שירוץ? זה לא נכון. הם היו יותר חכמים מאיתנו והם ראו את הכוחות הרוחניים שבטבע. ולכן הם עשו את זה לאלילות, חכמנא ליצלן. זו הייתה סכנה גדולה מאוד דווקא בגלל זה, שהם הכירו את הכוח הרוחני שבכל דבר. מה יצר רע היה יותר חזק? זה לא רק סתם יצר רע. יצר רע היה לו בסיס. הם ידעו יותר מאיתנו כמה כוח רוחני יש בכל דבר. למשל, האנרגיה של האטום. אתה יודע איך בנוי אטום. אלקטרונים מסתובבים. הוא פושה. אז אתה אומר שיש כוח רוחני שדוחף. אז הרמב״ם לא ידע את האטום, הרמב״ם חשב על הקוסמוס. שאומר מאיפה הכוכבים מסתובבים, מי סיבב את כל הקוסמוס? הקדוש ברוך הוא. אבל אתה לא צריך ללכת לקוסמוס, אתה הולך לאטום גם כן. מי נותן את האנרגיה לאטום? זה מה שהם לקחו את הכוח הרוחני רחמנא ליצלן והרסו את העולם. אז העצים מרגישים, אז ירננו עצי אבותיי, לפני השם כבר ישפוט הארץ. כשמגיע ראש השנה, כבר העצים מרגישים שראש השנה. זה כתוב פה בפסוק. אז ירננו עצי אבותיי, מלפני השם כבר ישפוט הארץ. מגיע ראש השנה, כבר העצים יודעים. זה לא בחינם, החסידות אמרה בסליחות, גם הדגים בים רועדים. שבראש השנה גם הדגים בים רועדים. נכון? כי יש כוח רוחני בכל הבריאה, אז הכוח הרוחני הזה מרגיש. מה הקשר עם ראש השנה?
כתוב ככה, אז ירנם לו השיער, זה בלסינג, וואי, מלפני השם, because the Lord come, when he come, לשפוט את הארץ, he want to judge the world, when he judge the world, ראש השונה. ומה הקשר ט"ו בשבט? ט"ו בשבט זה הכוונה, זה מתחיל לצמוח בארץ ישראל, וט"ו בשבט, אלמונד טרי, אם זה פרו, זה פרולאברס, זה מתחיל כעת. כן. עוד שבוע אתה יכול כבר לראות על העצים של השקד את הפרחים. מה נגיד, זה new the creation. אתה יכול לראות את הפרחים של העץ, כאילו התחדשות הטבע. Like the nature became. בואו נגיד, New World, כאילו התחדשו לידה חדשה של הטבע. גפן, עכשיו דיברנו על האילנות בכלל. גפן אומר, מה גפן אומר? כה אמר השם, כאשר ימצא התירוש באשכול, ואמר אל תשחיתהו כברכה בו, כן נעשה למען עבדי, ובלתי אשחית הכל. גפן, גרייפ טרי, וואז זה גפן. והעם ישראל נמשלו לגפן. למה? למה גפן? אמר רב שמעון בן לקיש, ומה זה נמשלה בגפן? מדוע? זמירות שבה אלה בעלי ביתים. זה ברנג'ס, זה רגילר פיפל אוט וורק. אשכולות ופרוט הסתמיד לך חומי. רבים שבה, אלו המארצות. זה לימד. קנקנות שבה אלו רקנים שבישראל. זאת אומרת ככה, we know the leaves, העלים עושים את הפוטוסינתזה. בלי העלים אין פוטוסינתזה, אין כלום. לכן אנחנו צריכים לדעת, אם אין קמח אין תורה, אם אין זבולון אין לי שכר. איך יש לי שכר של עובד תורה? בגלל שזבולון עובד ונותן לו... יש לו יותר זבות. במידת מה יש לי, כן, באותו ראשון. אז זה מה שאומר כאן, אפילו החלקים הפחותים שהרמב״ם גם מסביר למה אנשים שעושים שטויות לפעמים נראה לנו, אבל זה חשוב לעולם. אדם עובד קשה, כל החיים שלו בסוף הוא בעצמו אין לו שום בנפיט ממה שהוא עשה, אבל אחרי 100 שנה בא מישהו צדיק וניצול במה שהוא עשה, בשביל זה היה כדאי כל החיים שלו. זה מה שבן למד אותנו, כמו הגפן. לכן, אז אנחנו לומדים פה שבגלל צדיק אחד, כדאי כל החיים של האנושות. אז אמרנו, כל הבריאה באה בשביל היהודים שלומדים תורה. מה הכוונה? זה נותן meaning, the world have a meaning only because our part of the human being made good, של the righteous, של הצדיקים. לכן אומר לנו ככה את פסוק. כה אמר השם, כאשר ימצא התירוש באשכול, חתיכה, one grape, מספיק, ואמר, אל תשחיתהו כברכה בו, כן נעשה למעבדי ובלתי אשחית הכל. בגלל הצדיקים, הקדוש ברוך הוא שומר על העולם. אמרתי שעל מידה של ילדים, לא? מה? על מידה תורה, שהבא זה של העולם, כן? כן, זה בעיקר עליו, כן, עומד. ילדים, ילדים. כמה ילדים, כן. לא, רק ילדים. זה עיקר, לא, על כל התורה עומד. זכות של תינוקות של בית רבם זה זכות עוד יותר גדולה. תאנה אומרת, מה התאנה אומרת לנו? נוצר תאנה יאכל פריה, מי ששומר עליו מחכה, כי התאנה אין לה פירות באמת אחת, אלא כל פעם אתה צריך לחכות, לחפש את התאנה הטובה. אמרו רבותינו, זאת אומרת ככה, תאנה, נוצר תאנה, מי ששומר את התאנה אוכל את הפירות. חז"ל אומרים את זה על יהושע. למה יהושע קיבל את התפקיד להיות במקום משה רבינו? כי הוא היה משמש את משה רבינו, הוא היה מסדר את הספסלים בבית המדרש, הוא דאג. כן.
ככה זה. עוד דבר אנחנו לומדים מזה, שאדם צריך להיות עם סבלנות. לא להתייאש. אדם כמעט נהנה שכל פעם אתה כותב פרי אחד, אז ככה כל פעם אתה התקדם קצת, לא בבת אחת. כמו שכתוב, הגויין היה אומר, שלא תעלה במעלות על מזבחי. למה המזבח היה כבש, סליפ? כבש. ולא היה מדרגות. אל תרוץ יותר מדי. צריך שלב אחרי שלב. פיישן, צריך פיישן, הרבה כדי... להיות סבלן. סבלנות, לחכות. כתוב, בסוף הכבוד לבוא. סוף, אם זה אין. זה בעיה לא פשוטה. אני אסביר לכם, יש בזה בעיה קשה לבני אדם. בני אדם רוצים מיד. We want משיח now. תקף. We want microwave. למה? אחד מהטיפשות של העולם, after lectures, אז מיד אומרים לך את התוצאות, sometimes I made mistakes, כן? Wait, till the money give now sure what you have. זה אחד מהשיגנות של האנושות היום. Now, everything now, we don't have any patience. אין לנו שום סבלנות. אתה יודע שאחרי lectures, הרדיו אומר מי הביא ראייה. זה עולה המון כסף לעשות את הריסרס הזה. משוגעים. תחכה עד 12 שעות, תדע בדיוק. בשביל מה, what your benefit to know 12 hours before the truth? And many times you made mistakes. And you know how much money it cost? Millions. שטויות. זה הבן אדם, אין להם סבלנות. כן, כל עולם ככה. העולם, זה העולם, זה modern world, not have any patient. זה לא נכון. כשאני הייתי ילד קטן, היה the world war. Radio was every 2.5 hours. בששת הימים, 6 day wars, every hour was the news. Now, every minute, everything what happened, you must know soon. Wait! היום כל חצי שעה, every half hour, עדכון החדשות. מה אכפת לך? תחכה שם, מה אתה צריך את זה? אין לנו סבלנות. רוצים מהר, מהר, מהר. לכן אלה שזרקים משיח נאו, זה ביג מיסטייק. נאו, נאו. זה לא ככה. צריך לדעת, כל דבר יש לו את הזמן שלו. אז זה מה שאומר, נוצר תאנה יאכל פריה. The fig teaches not in same, not everything together. Wait, one, two, לאט לאט, slowly, slowly, you have the... תאנה, זה פרי, ככה הגמרא מסבירה לנו, שזה פרי שכותבים אותו כל פעם קצת. לא בבת אחת, לא טסתי. כל פעם אתה צריך לבוא לעץ לחפש את התאנה הטובה. הרי כתוב, נוצר תאנה יאכל פריה, מי ששומר על התאנה וגם יש לסבלנות. רימון אומר, כפלח רימון רקתך מבעד לצוותך. עם ישראל יפה כמו הרימון. מה הכוונה? רימון בחוץ זה קשה. בחוץ זה קשה. אבל בפנים יש הרבה גרגירים, כך אומרים חז"ל, ריקנים שבישראל הם כמו רימון. אפילו, למה? גם היהודי הפשוט, אפילו החילוני, יש לה הרבה מצוות. ביום כיפור מתפלל, יש לה עושה חסד, עושה הרבה דברים. אפילו ריקנים שבישראל מלאים מצוות כרימון. מה שאני ציינתי, זה דבר שכדאי לשים לב. שבוע הבא, לא, שבוע אחרי זה, יורצייט של אילן רמון. שיח? אילן רמון. זוכרים את האסטרונאוט אילן רמון? כן. הוא לא ידע למה הוא קרא לעצמו רמון. בצבא, כל מי שעולה בדרגה נותן לעצמו שם עברי. הוא נתן לעצמו שם רמון. בצבא, עוד פעם, מי שעולה... מי שנהיה אלוף משנה, משנה את השם הלועזי שלו לשם עברי, ככה היה הנוהג, זה נוהג. אה,
להחליף את זה לשם עברי. אז הוא בחר לעצמו את השם רמון. מה היה השם קודם? אני לא זוכר, פייגנבאום, אני לא זוכר, לא זוכר, לא חשוב. אבא שלו יש לו את השם המקורי, אני יודע, הוא קרא לעצמו רמון. זה נפלא. הוא גם אילן וגם רמון. אז רמון, אמרתי, כמה זה מתאים. אתם יודעים שעשה קידוש השם גדול, הוא לקח רק אוכל כשר למהדרין, לקח איתו ספר תורה, לקח איתו גביע לקידוש. זה הסולות שהיה מדבר עם הרב משה פרנסטר, כן? זה יכול להיות. איך ההלכה, איך ההלכה, אבל... לא, לא עם הרבה, עם רבנים אחרים, או מי שכבר לא היה אז. לא, מי שכבר לא היה. לא הרבה משה, זה היה מישהו אחר. אולי הבן של הרבה משה. או מי שכבר לא היה אז. זה 10 שנים, סך הכל. לא, הרבה משה נפטר קודם. הוא דיבר עם רבה אחר. סליחה, רפה, זה חילונים אומרים, איפה ספר התורה שלכם לא יציל, מה? אתם אומרים כל פעם ש... תורה, מצלם ומוות, זכה, מסלם ומוות. יש כאלה ויש כפוך. אז הוא עשה קידוש השם גדול, לכן הוא קרא לעצמו רימון. הוא לא ידע למה הוא קורא לעצמו רימון. חז"ל אומרים שזה הסמל של עם ישראל, שריקנים שבישראל מלאים מצוות כרימון. והוא קרא לעצמו רמון, זה מעניין מאוד שהוא לא ידע למה הוא נותן את השם הזה לעצמו. והזוהר מדבר עליו. ואנחנו כשנגיע שבוע משפטים, השם יעזור, אנחנו נראה לכם איפה זה כתוב בתורה כל הסיפור. כל הסיפור כתוב בתורה. מאוד שבוע, הכל התקבל בתורה. לא הבנתי את הנושא הקשר הפעם. נלחק בצבא שמי שעולה בזה... בדרגה בשם, מחליף את השם ולא... שם הוגרי, הוא מוקף שם עברי? מה? כן. ככה זה. ככה המנהג שם. מאיפה זה נובע? לא יודע.